תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים תפיוטט תפקף. אנחנו נמצאים באמצע עוד כף רב, בו הוא רוצה להראות לנו את החלוקות של עולם הניקודים שמתחלקים לארבע, כתר, חבת, חגת ונהי. והוא רוצה להראות לנו את החלוקה הזו על פי הבחינות שמתאימות לנהי דאק, מכיוון שיש השפעה של הנהי דאק על בחינות אלו. אז הוא הסביר לנו בשיעור הקודם על עניין הכתר, ואמר לנו שהכתר מלביש מטבור ולמטה דאק, בבחינת שליש תחתון דתיפרת, שהרי התפארת דאק מתחלקת, כאשר בית שלישים עליונים דתיפרת הם למעלה מטבור, ושליש תחתון דתיפרת הוא למטה מטבור. קצת מזכיר את מה שאומר הרמב"ם, ביוחד עד כדי שני שליש כאיבתו, עד הטבור. דהיינו יקבל רק עד הטבור, שליש תחתון, כבר אי אפשר לקבל את האור, כי הטבור אומר עד לכאן, הוראתו של הטבור היא שעד לכאן טוב האור. מי טבור ולמטה, אם כך, יש את התפארת. מקום התפארת הזה הוא מקום הכתר. עתה אנחנו רוצים להבין איפה מקום החבד. חבד, הכוונה היא חוכמה ובינה, ויש להם גם דעת. הדעת הזאת היא כמובן פועלת רק בגדלות, כי בקטנות אין זיווג להתפשטות מיני עובד. ובכל זאת, כיצד יש לנו שם דעת? מאיכן הגיעה הדעת למקום זה, והאם הדעת היא ספירה נוספת? אנחנו כבר למדנו את ההגדרה של דעת. שני שיעורים, למדנו שאור הזעירא אנפין אמיר בכלי דבינה, הוא נקרא בחינת דעת. ועל כן אנחנו נרצה לחפש פה אם ההגדרה הזאת היא קולעת למטרתה, וגם פה אנחנו יכולים לראות בחב"ד את בחינת הדעת. אגב כך נצטרך גם לראות מי הם החוכמה ובינה המדוברים פה. הרי אנחנו רואים שהזעירא אנפין בטבעו הוא חגת נהי. ואם אנחנו מסתכלים מצד נהי דאק, אז הוא רק נהי. כיצד הוא קיבל פתאום שמות של חוכמה ובינה? על ידי כך שנבין גם את החוכמה, גם את הבינה, וגם את הדעת, נבין מדוע חבת מלבישים על שליש עליון דנהי דאק. בואו נראה בפנים. כמובן, אחר כך נלמד גם את החגת וגם את הנהי. יש פה הרבה פרטים, וצריכים להיות עם ראש שעוקב אחר הפרטים ולומד את הפרטים. כי אחרת מאבדים את הראש ומאבדים את הקו. זה לא כל כך מסובך, רק צריך קצת לזכור פרטים. נראה. אומר כך, אני קורא בעמוד תפיוטח, בטור ב', בפסקה האחרונה, מתחילה וחבד. וחבד בגימל פרקין, קדמאין דנאי דאק. כי נתבר באור פנימי, אשר ספירת הנצח הוא בחינת הזעירא אנפין של ההי קצוות מצד הכלי. כיצד הנצח הוא הזעירא אנפין? אז למדנו שכל ספירה מתחלקת להי בחינות מצד ההתכללות. כתר מתחלק לכתר חוכמה בינה תפארת ומלכות, חוכמה מתחלק וכן הלאה. זעירא אנפין שמתחלק לכתר חוכמה בינה זעירא אנפין ומלכות, הבחינה הרביעית היא זעירא אנפין. אבל הוא מקבל שמות חדשים מפת יציאתו משלמות לחוסר שלמות. והשמות שהוא מקבל הם שמות החסדים הלא שלמים, הנקראים חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד. החסד הרביעי הוא נצח. ועל פי הכלים, כך יוצא שספירת הנצח היא בחינת זעירא אנפין של ההי קצוות. מצד הכלים. וספירת ההוד היא בחינת המלכות של ההקצוות. ולפיכך, החותם מפה שבגר דנקודים. מי זה החותם פה שבגר דנקודים? למדנו, הכתר הוא בחינת האוזן, והבבימה
הם החותם פה. ביחס הזה של הראש. כי למדנו שראש דנקודים מתחלק. גלגלת ביניים לקחו יסוד. ואז לראש דנקודים נשאר רק אוזן חותם פה. את האוזן לקח בחינת כתר, והחותם פה הם בחינת הגר דנקודים, דהיינו אבא ואמא. זה מה שהוא אומר, לפחר החותם פה שבגר דנקודים, אנחנו עוברים לעמוד תף יוטט, שם זיר אנפין ומלכות שבו לראש. מדוע הוא אומר שם זיר אנפין ומלכות? כי חותם הוא בחינת זיר אנפין, ופה הוא בחינת מלכות. ונעשו לחוכמה ובינה. פה לכאורה, אני אומר, לכאורה קצת קשה. למה? אמר שחסד וגבורה נעשו לחוכמה ובינה. ותפארת עד מלכות נעשו לדעת. זה מה שאמר לנו קודם. אבל עוד כמה שורות נקבל פתרון לכך. אומר, אם כך, שאותם זירנפין, אותם זירנפין ומלכות, שהם חותם פה של ראש, נעשו לחוכמה ובינה. דיינו שימשו לראש. ודאי שהם משמשים לראש. וכי מה הייתי חושב? שהם לא שימשו לראש. הרי הם נמצאים חלק מהראש. אומר, כן, אבל בראש יש לנו כתר, חוכמה, בינה וזון. אם היית אומר לי שם זון דראש, אני מבין. אבל והיית אומר לי שגלגלת של ראש הוא מבחינת כתר. והיית אומר לי שעיניים ואוזן הם חוכמה ובינה, וחותם ופה הם הדעת, אז הייתי מבין. והייתי יודע, כתר, חוכמה, בינה ודעת, ככה הראש מתחלק. או שהיית אומר לי, זון דראש. אבל אתה אומר לי שחוכמה ובינה, פה אני צריך הסבר. אנחנו אומרים שהראש דנקודים מתחלק לכתר, חוכמה, בינה, זירנפין ומלכות. כמובן כנגד גלגלת עיניים, אוזן, חותם ופה. אומר שאת כתר וחוכמה לקחו יסוד. את בינה, שהוא האוזן, לקח כתר. ואת חותם פה לקחו אבא ואמא. אומר חותם פה הם זירנפין ומלכות. אומר שהם נעשו לחוכמה ובינה. אנחנו רוצים לסבר מדוע הם חוכמה ובינה. אם היית אומר לי שחוכמה ובינה זה עיניים ואוזן, שבאמת חוכמה ובינה, אני מבין. אבל כשאתה אומר לי שזירנפין ומלכות הם חוכמה ובינה, אני לא מבין. היית מסדר לי אותם כתר, חוכמה, בינה, זירנפין ומלכות, היית אומר לי שהם דעת, אז אני מבין שיש לי בראש כתר, חוכמה, בינה ודעת. וכך לומדים בהרבה מקומות. אבל כשאתה אומר לי שמתוך הראש הכללי הזה נעשו חותם ופה לחוכמה ובינה, פה אני צריך הסבר. למה הם נעשו לחוכמה ובינה? אומר, בוא נראה עוד יחסים של הראש הזה של עולם הניקודים. הרי למדנו שעולם הניקודים הזה יוצא ביחס לעולם אדם קדמון למטה מטאבו. איפה הוא יוצא? בשליש עליון. אם היינו רוצים לצייר את הציור הזה יותר מדויק, היינו אומרים שרק זה השליש עליון. ופה זה בחינת תפארת. שליש תפארת, שעל שליש תפארת יוצא הכתר. אבל למה שנעשה את זה בערך ונתעצל מלצייר שוב? נעשה ככה. אנחנו למדנו שגלגלת מתחלק לכתר חוכמה בינה. חסד גבורה, שני שליש תפארת למעלה מטבור, שליש תפארת למטה מטבור, ויש לנו בחינת נהי שמתחלקים לשלוש. פה יש לנו נצח עוד יסוד שמתחלקים לשליש עליון דנהי, שליש אמצעי דנהי ושליש תחתון דנהי. ככה מתחלק גלגלת. כאשר בא לצאת עולם הניקודים, אז יוצא על בחינת הכתר, על בחינת שליש תחתון תפארת, מה יוצא לנו פה? איזה בחינה? מה?
כתר, נכון. כתר. על השליש עליון הזה, של נהי, שליש עליון של נהי דאג, יוצא לנו אבבים. אז עכשיו הוא רוצה לדבר איתנו על המקום הזה של השליש עליון דנהי דאג. אז הוא אומר, הם מלבישים על שלישים אילאים דנצח הוד דאג. מה זה נצח הוד? מה עם יסוד? תכף הוא ידבר על היסוד. שם חינת ראש דזירן פין מלכות. שראש זירן פין בנצח, וראש המלכות בהוד. דיין, מצד נצח הוד, אז נצח הוא זירן פין, ואז ראש, אז זירן פין הוא בנצח, וראש המלכות היא בהוד. אומנם אתה, נעשו זירן פין מלכותנו לחוכמה ובינה ממש, כפי שאמרנו. כי שבו לראש כבקדמותם, אותם נצח והוד, שבאה כמשבשים ללמטה מתעבור, בעולם הנקודים הם משבשים לראש, והם חזרו לחוכמה ובינה. הרי אשר חוכמה ובינה דנקודים, יש להם יחס השווה לפרקין נילאין של הנצח והוד, של אק. בשביל זה עשה את הקשר לכך שחותם בפה, הם נצח והוד דהי קצוות מצד הכלים. בהיותם מתחילת אצילותם, מבחינת זירן פינו מלכות, כמותם ואבן זה. זאת אומרת, הוא אומר, כשאתה אומר לי, שחותם ופה, זירן פינו מלכות, הוא אומר, זה לא רק אם מלבישים לו שליש עליון דנידק, אלא במקורם, הזירן פין, מבחינת נצח ועוד, הם מבחינת זירן פינו מלכות. והדעת, הנקודים. עד לפה הסברת לי חוכמה ובינה. עוד לא הבנתי כל כך מצד התשובה שלו למה הם חוכמה ובינה. אבל אם נוסיף ונאמר, היות והם משמשים בראש והם עושים את הזיווג בין זכר ונקבה, והזכר ונקבה דראש הם חוכמה ובינה, אז היות ושבו לראש והם משמשים כזכר ונקבה דראש, וזכר ונקבה דראש הם חוכמה ובינה, על כן אנחנו קוראים להם חוכמה ובינה. כמובן שזה לא קרה בנהי דאג, אלא קרה בפרצוף החיצון, הנקרא עולם הנקודים. עתה אנחנו רוצים להבין מזה הדעת. אנחנו נחזור עוד שוב לחוכמה ובינה תכף. והדעת הנקודים מלביש לפרק העליון של היסוד דאג. הרי למדנו שבה, שליש עליון, יש נצח הוד ויסוד של קו אמצעי. מדוע אנחנו קוראים להם נהי? הרי יש שם רק קורא נפש. זה כבר למדנו בשבוע הקודם. שהחלפנו את השמות ואנחנו קוראים לנהי, לנפש אנחנו קוראים נהי. אז אומר, הוא תמון אותו יסוד בין ראשי יערכין בתוך הגוף. מי זה ראשי יערכין? נצח ועוד נקראים יערכין. אז הוא נמצא באמצע, תמון בין ראשי יערכין, בין נצח ועוד. בתוך הגוף, דהיינו בתוך התפארת, שהוא כלי דבינה של ההי קצוות מטעם הנעל, שהדעת הוא בחינת אור החסד המלובש בכלי דבינה, שזה היה הגדרה לדעת, שהיסוד שבו נעשה הזיווג הוא בחינת אור הזירנפין שהוא מלובש בתפארת. איזה תפארת? לא התפארת של אק, אלא של הזאת הנובעים מחותם פה דראש. דנקודים, אשר החסד דזאת כנגד החוכמה, הגבורה דזאת כנגד הבינה, אמא. והתפארת ומטה הם כנגד הדעת. ולמה השתנה שמה? כי היסוד דאק מאיר שם. לכן זה נקרא דעת. ברור? לא ברור. עוד פעם, מה זה הגדרה לדעת? זירן פין שמיר בבינה. אז על איזה תפארת מדובר פה שהוא הזירן פין שאור הזירן פין מיר בו? מאיזה תפארת מדובר? תפארת היא בינה. אז איזה תפארת מדובר?
כי הוא אומר לנו שאור חסד מלובש בכלי דבינה. זה נקרא אור חסד. והוא אומר, דהיינו בתוך התפארת, שהיסוד הזה אומר בתוך הגוף, דהיינו בתוך התפארת, שהוא כלי דבינה של ההקצוות מטעם הנעל. למה התפארת זה כלי דבינה של ההקצוות? כי חסד כנגד הכתר, חוכמה כנגד הגבורה, ובינה כנגד התפארת. אז לא מדבר על התפארת של אקלה, של הזאת, הנובעים מחותם פה דראש. אנחנו למדנו שבראש, הזירנפין הם חותם פה. עכשיו, אם אני אקח רק את החותם, אם אנחנו אומרים שראש דנקודים הם חותם ופה, אז הפה היא מלכות, והחותם הוא חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד. אז זה אומר שהחוכמה ובינה הם כנגד חסד וגבורה, וכל השאר זה הזאת. אז יש לנו בחותם פה, יש לנו חוכמה ובינה ותפארת וכל השאר. אומר, התפארת זה הבינה שלנו, כי הרי החוכמה והחסד וגבורה הם כנגד חוכמה ובינה, והתפארת, סליחה, כנגד כתר וחוכמה, והתפארת הוא כנגד בינה. יוצא שהיסוד עכשיו, שהוא אור הזעיר אנפין, שהיסוד הוא קו אמצעי. הרי אנחנו מדברים על נצחות, אז החסד שלנו פה מתוך החותם הוא נצח, והגבורה הוא הוד של שליש עליון דנידק, והיסוד מאיר בתוך התפארת של החותם, שהוא בחינת בינה. ועל זה הוא, לזה הוא קורא דעת. קצת מסובך, אז זה אומר, עוד פעם נראה, אומר, והדעת הנקודים מלביש לפרק עליון של היסוד דעק. עכשיו אני רוצה להבין למה היסוד דעק, שליש עליון זה יסוד דעק, כמובן, כי אנחנו מדברים כרגע על שליש עליון. אז למה היסוד דעק הוא נקרא דעת? אומר, הוא תמון בין ראשי ירחין בתוך הגוף. מה זה ראשי ירחין בתוך הגוף? אומר, שליש עליון זה נצח, שליש עליון זה הוד. זה ראשי ירחין בתוך הגוף. דהיינו בתוך התפארת. מה זה בתוך הגוף? שבראש הזה, שנקרא שליש עליון, יש לנו ראש וגוף. דהיינו, יש לנו חוכמה בינה ותפארת. או, בתוך החותם, חסד גבורה, והתפארת הוא הגוף, מתפארת ומטה. דהיינו, בתוך התפארת, זה נקרא בתוך הגוף. איזה תפארת? תפארת מתוך החותם, שהוא כלי דבינה של ההקצוות מטעם הנעל, שהדעת הוא בחינת אור החסד המלובש בכלי דבינה. זה הגדר של הדעת. הוא כבר ידעת שהחותם ופה הם כלולים מזין ספירות שבהם. דיינו, שיסוד יצא על בחינת כתר וחוכמה, של ראש הכללי שיצא ולא הצטרף להיות ראש דנקודים. הכתר דנקודים יצא על בחינת האוזן דראש הכללי. אבא ואמא על מה יצאו? עוד פעם, לקחנו את הראש הכללי דנקודים. ראש יש לו גלגלת עיניים, אוזן, חותם, פה. על גלגלת ועיניים מי יצא? איסו, ראש א' איסו. על אוזן מי יצא? כתר. על חותם פה יצאו אבא ואמא. אז על מי אנחנו מדברים עכשיו? על אבא ואמא. אז אנחנו אומרים שהם חותם פה. עכשיו הבנו למה אבא ואמא הם חותם פה. החותם, עד לפה ברור, החותם זה בחינת זירנפין, ויחד עם הפה שום מלכות הם בחינת זין תחתונות. על חסד וגבורה, חסד וגבורה מתוך אותם זאת יצאו אבא ואמא, או חוכמה או בינה.
שהם מהווים את מבחינת ראש דנקבה דנקודים. כי ראש הזכר הרי הוא הכתר. אבא ואמא הם ראש הנקבה. התפארת שכוללת בתוכה את ה... יש תפארת, הרי היה לנו בחותם, החותם עצמו כולל חסד גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. הוד יסוד ויש את הפשע המלכות. אז יש לנו שמה, בחותם, יש לנו גם את התפארת ומטה. אז יוצא שמתוך כל הבחינות האלו, מתוך הזאת של החותם מפה, הם בחינת הדת. למה? כי מי מאיר שם עכשיו? אור היסוד. אז הוא אומר, החותם פה, תראו בפנים עכשיו, כבר ידעת שהחותם ופה, אלו הם כלות מזית ספירות תחתונות. למה? כי החותם כולל חסד גבורה ונהי, והפה הוא מלכות. גם ידעת שרק החסד וגבורה שבהם נעשו לחוכמה ובינה, דענו החסד אבא והגבורה אמא. והי הספירות מתפארת ולמטה, הם נעשו לבחינת הדת. והוא מטעם כספירת החסד, מצד האור שבו, מצד התלבשות אורות בכלים שנלמד משורש של אב, הוא בחינת חוכמה של ההקצוות. לכן אנחנו אומרים שהחסד נעשה בחינת חוכמה. איזה חסד מדובר? חסד שבתוך החותם. הוא בחינת חוכמה של ההקצוות. מטעם מה הוא חוכמה? הרי אמרנו שהוא כתר. נכון? מצד לבשות עוד מכילים הוא חוכמה. הוא לפי כך. סליחה. אומר, הוא לפי כך, לפי כך מה? הוא רוצה להסביר למה החסד וגבור השווים לראש. להיות מבחינת השורש של התלבשות עוד מכילים. הם מבחינת חוכמה ובינה. אז אומר, לפיכך כוחו יפה. לאותו חותם, שבשעה, ששב לבחינת ראש, שישוב יקבל בחינת החוכמה. אז מי זה כוחו יפה? של החסד החותם. כוחו של החסד החותם יפה, בשעה ששב לבחינת ראש, שישוב ויקבל מבחינת חוכמה. וספירת הגבורה, איזה גבורה מדובר? דבר על הגבורה שבחותם. איזה חותם מדובר? דבר על החותם של הראש דנקודים. שעוד פעם אני מזכיר, יסוד לקח גלגלת ועיניים, כתר לקח את האוזן, חותם פה מבחינת ראש דנקודים, ראש דנקבה דנקודים, אבא ואמא. מתוך החותם פה האלה, אנחנו מחלקים אותם. חסד וגבורה שלהם הם כנגד חוכמה ובינה מצד התלבשות אורות בכלים. תפארת הוא כלי דבינה שמאיר בו עכשיו אור הזעיר האנפין, ולכן הוא נקרא דעת. אז הוא אומר, ספירת הגבורה היא מבחינת הבינה של ההקצוות מצד האור שלה. אז עכשיו הבנתי למה הם חוכמה ובינה. ולפיכך הצרעת עליות בינה. ספירת התפארת הוא מבחינת אור הזירנפין, מצד התלבשות אורות בכלים. כי הנצח מאיר בתפארת. כך זה בהקצוות. על כן בהיותו אתה מלובש בתפארת דאק, שהוא בינה מצד הכלים, נמצא ליד ניו דעתי, לא רוצה לומר שזה בינה, שזה תפארת דאק. למה? כי לא מדובר על תפארת דאק. לא שם הוא מלובש. מי מלובש בתפארת דאק? כתר. מדובר על הנאי, לא על תפארת דאק. הוא למטה מהתפארת דאק. אז על מה הוא רוצה להגיד תפארת דאק? נמצא לעניות דעתי, רוצה לומר מצד הכלים. במקום להגיד מצד הכלים, הוא רוצה להגיד מי זה תפארת הזו של החותם? תפארת של החותם מצד הכלים הוא בינה. למה הוא צריך להוסיף את זה מצד תפארת דאק? שהוא בינה מצד הכלי. כי בבינה כבר השתמשתי, אמרתי שיש לי חוכמה ובינה בראש. אז מה אתה אומר לי עוד פעם בינה? מה שאמרתי לך בינה זה מצד התלבשות עוד בכלים, שהשור שלהם הוא אב, אבל מצד, הוא מתלבש בתפארת דאק, רוצה לומר מצד הכלים.
ולכן עצה לספירת הדעת. אותו תפארת ומטה, שהוא בינה, שמיר ששמור הזירן בין, זה נקרא דעת. הוא מלביש לפרק העליון של היסוד דאק, המלובש בפנימיות התפארת דאק. מה זה התפארת דאק? התפארת דאק רוצה לומר, התפארת דחותם, שנקראת תפארת דאק, כדי להגיד שהיא בינה מצד הכלים. אומנם מצד הלבשה, הוא מלביש רק על היסוד. זאת אומרת, התפארת דאק זה רק ערך. אבל מצד הלבשה, איפה הוא מלביש? איפה הוא מלביש? על היסוד. איזה יסוד? אם נרצה לדייק, שלישליון די יסוד. כן? אנחנו מדברים על 30 מילאים. והטעמו. כי מבחינת הכלי של היסוד, ומבחינת המלכות שבהקצוות. למה היסוד הוא המלכות שבהקצוות? מצד מה? מצד התלבשות רעות בכלים, היסוד יושב למלכות. כי המלכות מי ראה בו? ונודע. ונודע שהמסך המזדווג עם אור העליון נמצא בכלי המלכות. ועל כן, יש ביסוד ג' פרקים, שהם ג' מקומות הזיווג. פה, חזה ויסוד. כמו שהדבר במקומו. ועל כן, מבחינת הדעת שבראש, שעליו נעשה שם הזיווג, הוא מלביש לפרק העליון של היסוד, שהוא מבחינת מלכות דראש. ואז, למי הוא קורא עכשיו מלכות דראש? מי זה היסוד הזה המדובר? הוא אותו יסוד של שליש עליון ביסוד דנהי דאק, שבו מתלבשים החותם פה. מי בחותם פה? מי מבחינת תפארת ומטה, שהוא מבחינת הדעת. זה שהדעת מתלבש ביסוד, בשליש עליון, זה יסוד דנהי דאק. וזה עכשיו ברור מה שכתוב, והדעת דנקודים מלביש לפרק העליון של היסוד דאק. אם כך למדנו, מי הם הפירקין אילאין שהם נקראים חבד. אם נסכם, עד כאן מה למדנו? למדנו שעל שליש תחתון דתפארת דאק מלביש ראש הכתר, החבד, שם חוכמה בינה ותפארת, מלבישים על שליש עליון דנהי דאק. כיצד? למדנו שהם מבחינת חותם פה, נצח והוד, סליחה, חסד וגבורה של אותו חותם, הם מלבישים על שליש עליון דנצח, שליש עליון דהוד, ומצד זה שהם חסד וגבורה, מצד התלבשות מאוד בכלים, הם נקראים חוכמה ובינה, כי הם שבו לראש. והתפארת דחותם הוא כלי דבינה שבו מאיר אורה זירנפין, ולכן הוא נקרא דעת. ומחוכמה בינה ודעת. אגב, ככה צריך לזכור שמלבישים על שליש עליון של היסוד, של נידק, השליש עליון די יסוד, הוא מהווה שם את בחינת מקום הזיווג. מדוע הוא מהווה את מקום הזיווג? הרי במלכות מקום הזיווג? כי הוא משמש כמלכות, למה לא המלכות עלתה? כי מדובר פה על תמצום ב', ואור המלכות מאיר ביסוד, לכן גם המלכות מצד התלבשות אורות בכלים יכולה להיות בחינת מקום הזיווג. ולכן היסוד הזה מהווה מקום הזיווג כפה של בחינת, או כן פה, שזה נקרא פה היסוד של בחינת שליש עליון דנידה. יוצא שבשליש עליון דנידה יש לנו חוכמה, בינה ודעת שהם מבחינת אבא ואמא אילאין, ראש דנקבה דנקודים. איך נכון להתייחס פה בעצם עכשיו לספירת הדעת? כי מצד אחד אפשר יהיה לומר שהחותם הוא זה שמתפרט לחגת נאי, ואז בתוכו אנחנו מדברים על התפארת של החותם. או לומר שבאופן כללי מחותם פה הם החסד וגבורה, ואז התפארת הכללי של החותם פה, זאת אומרת של כל ההתפרטות הזאת, הוא הדעת. אז איך נכון להתייחס לזה? אמרתי, התפארת של החותם הוא הכלי של הבינה, הוא מבחינת הדעת. אבל החותם הזה זה לא אבא? מתוך אבא ואמא, זאת אומרת חותם זה אבא ואמא זה פה? לא, פה הוא חלק את זה אחרת.
אתה, אחרי שסיימנו לדבר על החב"ד, שם החב"ד, שם נקרא עם ראש דנקבה דנקודים, נדבר על החגת קצת. והחגת הם מג' פרקין אמצעי, וני בג' פרקין תתאי. אז על אחד מדובר, תכף נראה קצת שינוי, אבל הוא אומר, שעד כה דיברנו על בחינת החב"ד. עכשיו הוא אומר שיש גם את ה... זה היה... בשליש העליון. מה יהיה לנו בשליש האמצעי ומה יהיה בשליש התחתון? הוא אומר בשליש האמצעי יהיה חגת ובשליש התחתון יהיה נהי. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על החגת. כי ידעת שחגת נהיינו הם זאת דנקודים שם בחינת זירנפין האמיתיים. למה הם זירנפין האמיתיים? כי ראש הוא כתר חוכמה בינה, והזירנפין הם הגוף, כמו שלמדנו באק, שמעולם לא היו בבחינת ראש. אמנם מה שאנחנו לומדים בראש שיש גם חגת נהי, שקראנו לזה פה דעת, או חותם פה שראינו בראש, כל זה זה רק מצד הראש, אבל חגת האמיתיים הם הגוף. ולכן אומר, גם נדבר שגם מזון האמיתיים, דהיינו בפרצופים של צמצום א', מתחלקים גם כן על בית בחינות, על הטבור, שממעל לטבור הם בחינת אחפ של עצמו, שיצאו לבר מראש, והם נקראים חגת. ומלמטה ויטבור הם מזון שלו, שמעולם לא היו בבחינת ראש, והם נקראים לי. ועל פי היחס הזה מתחלקים גם כן הפרקין האמצעים והפרקין התתאים של הנהי דאק, בשימוש שלהם כמקום הלבשה לחגת נהי, שחגת מלבשים על הפרקים האמצעים ואני על הפרקים התחתונים. זה קצת קשה, כי כל הזד הנקודים במצב הקטנות שהוא יקרא זירנפין מלבישים על שליש, על שליש אמצעי ולא על שליש תחתון. שליש תחתון הוא למטה מפרסה, המקום שלמטה מפרסה יצא לגמרי מתפקוד, הוא לא משמש בנקודים אלא בגדלות. ויש עוד טעם בית, והוא יותר נכון במקום זה. לא. כי ידעת שהחגת תהיה קצוות הם בחינת הגר שבהם, כנגד חגת הם כנגד כתר חוכמה בינה שהם הגר. בחינת הזירנפין שבה קצוות מתחיל בנצח מבחינת הכלים, ומבחינת האורות רוצה לומר מצד התלבשות אורות בכלים הוא מתחיל בתפארת. ולפרח נחלקים הראש תוך סוף דנאי דאק, כיצד הראש שבהם הם מבחינת אחפ ששבו לראש ממש, והתוך שבהם מבחינת גר די קצוו דהיינו חגת. והסוף שבהם הובק דבק שהם זירנפין ומלכות די קצוות. אז מי זה הראש? זה אותם החפ ששבו לראש, אז לכן הוא יכול לעשות אותם בנהי מבחינת ראש. ומי זה יהיה החגת? זה הגר די קצוות, כי הם באמת זירנפין, כמו שראינו בגלגלתא, שאיזה ספירות יש לנו מפה עד הטבור? חגת, אומרים חגת, שבאמת הם ראש, אבל הם באמת גוף,
הם באמת זירנפין, הם באמת זון, אבל הם יותר, הם שם מקבלים את עצמות האור, לכן הוא אומר שהחגת האלה הם מבחינת גר די קצוות. מי זה גר די קצוות? חזק גבורת יפרת. והסוף שבהם הם וק דבק. אז זאת אומרת שהוא לוקח גם את הווק ומחלק אותם לראש תוך סוף. רק קשה לנו פה עדיין העניין הזה שלוקח את הווק, סליחה, לוקח את הנהי דאק, מחלק אותם לשלוש. ואומר לנו שהנהי יצאו בשליש תחתון, זה נהי דאק. הרי שם, רק בגדלות ניסו לצאת שם, וגרמו לשבירה אחר כך. אבל באמת, בעולם הניקודים, בעצם עולם הניקודים הוא מסתיים על הפרסה. מעל שליש עליון זה נהי דאק. וכל החגת נהי מתקפלים בתוך השליש אמצעי דני דק. ואולי אם היה מדבר מנקודות דסג, אפשר היה לומר את החלוקה הזאת. אתה חוזר לתחילת עוד כפיו, ששם הוא אמר שיש דלת חלוקות. הוא אומר, והנה נתבררו דלת החלוקות שבעשר ספירות הנקודים, שיש בהן בשעת הגדלות. א', עכשיו אני מבין. לא הבנתי קודם למה הוא אמר, למה אתה מתאמר, פה מדבר על זמן הגדלות. אם מדבר על זמן הגדלות של דלת החלוקות, אז ברור למה הוא אומר שהנהי הם למטה, הם בשליש תחתון דני דק. שם באמת בגדלות, שם הם יצאו. הלאה. אז הוא אומר, דלת החלוקות בשלט הגדלות. א', הוא הקטר דנקודים, שאינו נכנס כאן במניין הפרצוף, להיותו מבחינת הזכר של הראש דנקודים. והזכר לא נחשב, הראש דה זכר, היות ואין לו התפשטות מן ההווה, הוא לא נחשב לחלק מהמניין הפרצוף. לאותו מבחינת הזכר של הראש דה נקודים, שהוא מבחינת בינה, ועצם אור האוזן. אז מה אם הוא בינה? אז יש לו את עצם אור האוזן, כי יש לו מבחינה ב' של התלבשות. ואם היינו רוצים יותר לדייק, היינו אומרים עצם הערת האוזן. כי הוא לא גר דבינה, הוא רק זד דבינה. והבית, הזד לפה, האלף זה הכתר, יש לו הערת האוזן. הבית הם חוכמה בינה ודעת, שבתחילת הצילותם אינם אלא אור זירן פינדרוש. הנקרא חותם פה שיצאו לחוץ מראש, לחוץ מראש דה כתר, שגם הכתר עצמו הוא רק אוזן חותם פה של הראש הכללי. אז הם חותם פה של הראש הכללי, ונעשו מבחינת זירן בן דה גוף. אלא בשעת הגדלות חזרו ונעשו לבחינת ראש, יש להם גם הערה מאור האוזן בתוך התקללותם עם הזכר. זאת אומרת שמה שהם שימשו בזכר עכשיו, כשהם באים לעשות דיווג מיני הווה על בחינתם, אז הם יכולים להשתמש גם באותה בחינה ששימשו את העליון. כל תחתון שנותן לעליון, אחר כך מקבל את מה שהוא נתן גם. הגימל, והם חגת דנקודים. שמעולם לא היו בבחינת ראש, אלא שבבחינת ההקצרות, הם נחשבים לכתר חוכמה בינה. זאת אומרת, הם לא היו ראש, אבל הם כן נחשבים לכתר חוכמה בינה. מטעם מה? מטעם כלים של הזירנפין. שחסד, גבורה ותפארת הם מבחינת ראש. באק ראינו שהם קיבלו את אור העצמות ובזה חיבר אותם לראש, ורקניים נשארו רקניים מאור. והדלת הם בני של הנקודים שהם מבחינת זירנפין ומלכות די קצוות. ואין להקשות. אז כן, ברור מה עם הדלת חלוקות. לא הגוף של הראש. מה? מה? זה משהו אחר.
משהו אחר, אתה מדבר על צמצום בטנו שלמדנו שם. הלאה. ואין להקשות מאחר שאחיו שבו אל הראש, ונעשו לאחד עם גלגלת הביניים שבו, אם כך נעשו החוטם ופה, שמחוכמה מבינה לאחד עם הכתר שהוא אוזן, ואין כאן אלא ג' בחינות. אמנם צריך שתסגור, כי לא נעשו שום שינוי בספירות העליונות מחמת שיבתם של המבים על הראש. והיסוד שהוא מבחינת הגלגלת הביניים של ראש ההוא, שהוא למעלה מתבור בפני עצמם כמתחילה. זאת אומרת, שכתר והבבים התאחדו, אבל יסוד לא התאחד איתם. וכן הכתר דלקלין שהוא מבחינה בית נשאר גם כן לפני עצמו כבתחילה, אלא רק הערתם הגיע לחוכמה מן הבית ששבו לראש. אז כל מבחינה נשארת במקומה. וחודם בראש הנקבה אתה יכול לקבל מבחינת הכתר הערה. אבל הוא גם איתו לא הופך להיות אחד ממש. הוא נשאר מבחינת חותם פה. רק אם הוא יקבל אותה הערה שהיא גבוהה מדי, הוא עלול להישבר. אז בכך ראינו את דלת החלוקות. עכשיו, יש פה הרבה פרטים. מה כדאי לזכור מכל הפרטים הללו? שקודם כל יש החלוקה לארבע. שהחלוקה היא כתר, שליש תחתון דתפארת. של אק. ושליש עליון דנידה, כלם על משים החבד. שליש אמצעי עליו החגד. שליש תחתון עליו הנהי. עוד כף זין. נקרא למעלה. והנה בית אורות יוצאים מתוך הגוף דאק. מה שהגוף דאק משפיע לכל הפרצופים, כאן מדבר מהשפעה לראש הנקודים. ועל בית דהתלבשות, אין זיווג מיוחד מבחינת אוביות המוציאה הבל. אז שלא תגיד, שהוא משפיע עוד אור. הרי הוא משפיע, אק, או הגוף דאק, שמשפיע לעולם הניקודים, לראש הניקודים, משפיע אורות של זירן, פינו מלכות. כי הוא בחינה א', נפש רוח. והם, מבית מן אורות, אחד מן הטבור, והבית מפי היסוד, ויוצאים דרך שם בית הכלים, בית הבלים. וכפי הראוי היה לומר, שיגים אל הבלים. כנגד גר שמקבל מאחב, גר דנקודים שקיבלו מאחב דראש הכלי. מאחב דראש הכלי, ואם לא קיבלו כל האחב, לפחות קיבלו, משיבולו את הזקן שגלגל את הביניים לקח ראש א' יסוד. אבל לפי שחסר אוזן, מן אבא ואמא, דיינו אין לו את אור הבינה, לכן גם כן חסר מבחינת ההבל מה שכנגד האוזן. כי לכאורה אתה אומר, אם הוא ראש, אם יהיה אם זה ראש, אז אני מצפה שיהיה יחד עם האוזן, ולא יצאו רק בית הבלים, שהם נגד חותם פה לבד. אשר מהם קיבלו אבא ואמא למעלה. מה זה למעלה? בשערות. וגם כאן למטה בראש די ניקודים מקבלים מהם. אז הוא אומר לא פלא, גם בראש הם קיבלו מהם, רק מאוזן פה זה שיבולת, וגם עכשיו מקבלים רק מנהידה, רק חותם פה. רק בית מיני אבלים. נראה כף זין לפרטה. אביאל שואל, אביאל שואל, לאן תרד? היית אתה במצב הגדלות הנקודים. הרי עלתה לניק ועיניים, שואל. היינו מצפים שיתאחדו לאחד עם יסוד. אז מי יהיה הראש עכשיו? אז אתה שואל פה הרבה שאלות ביחד. לאן תרד היית אתה במצב הגדלות? איזה היית אתה? היית אתה דרוש או דגוף? דרוש מניק ועיניים, תרד לפה. היית בניק ועיניים
שהפריד בין כתר לאבבים. עכשיו היא תרד לבן, לסוף שליש עליון, אני אדאק. ושם היא תרד במצב הגדלות, של ראש, של הגוף לאן ירד. היה בין שליש אמצעי לשליש תחתון, ירד לסיום רגלים, כמו באק. אומר, היינו מצפים שיתחד אחד עם יסוד. לא יתחד אחד עם יסוד. למה? כי אם כבר ירדה את התא, אז יסוד יתחד עם טעמים דסג, עם למעלה מטאבור, עם צמצום א', וזה מה שהוא עושה, הוא גם לא פועל על מידת הדין. אז אין לו מה להתאחד עם למטה מטאבור, הוא מבחינה אחרת. ובגלל זה הוא גם שומר על צמצום ב', ובגלל זה גם מה שקורה בגוף הוא לא במצב אמיתי, ולכן יש שבירה. אבל את זה נלמד יותר בחלק ז'. עוד קו ז', אומר, חסר מבחינת האבל מה שכנגד האוזן וכו'. אומר, כלומר שלא יצא מפי היסוד אלא בית אבלים, כנגד חותם פה שם ו' ולאמא ונקודה לאבא, כמו שמדבר הרב לקרמן. אבל הבל הטבור שהוא כנגד אור האוזן לא הגיע לאבא ואמא, שאין להם אחיזה אלא בחותם פה לבד, כנזכר לעיל בדברי הרב שלפנינו. ופה לפלאים, למה לא קיבלו הבל מאור האוזן? התשובה, כי אין להם הבל על מבחינת הזכר. אם היה להם בדוביות, היה להיות על זה הבל. אבל הם לא עושים אבא ואמא זיווג דעקה על הבד התלבשות, אלא הם עושים זיווג על הבדוביות, הם מקבלים רק עוד חותם פה. אז את השאלות אני רואה שלא הקלטנו, אבל לא נורא. יש את השאלות. בכל רגע אני אקרא אותה מהר, תראה לי את השאלות. היכן מלביש הכתר דנקודים? שאלה שנייה, מי הם חוכמה ובינה והדעת שבראש הנקודים? הסבר ונמק. שלוש, היכן מלבישים אבא ואמא דנקודים ומדוע? ארבע, היכן מלבישים חגת נעי דנקודים ומדוע? שאלה חמישית, מה עם דלת החלוקות שיש בנקודים כפי שמביא באות כבב? ושאלה שישית, מדוע באבא ואמא יש רק בית הבלים ולא ג'? יופי, תודה רבה, עד כאן היום, תודה.